מאיה והזינוק הגדול. השמש הזהובה של אפריקה שקעה לאט, צובעת את הסוואנה בצבעים של כתום וסגול. עדר הפילים הגדול צעד בכבדות בשקט בדרך אל מקור המים. בסוף השיירה מסרחת את צעדיה. מאיה הייתה פילה צעירה וסקרנית, עם אוזניים גדולות ורקות, וחדק קטן ושובב שאהב לבדוק כל פרח וכל עלה. היה לה לב רחב ואוהב, אבל כמו לכולנו, היה לה גם פחד. מאיה פחדה מהחושך, מרעמים חזקים, ולפעמים אפילו מצללים של עצים שנראו לה כמו חיות טרף. והפחד הגדול מכל, זה שגרם לליבה לדפוק חזק חזק, היה הפחד לקפוץ. באותו ערב, העדר הגיע אל נחל שזרם בין הסלעים. כל הפילים חצו אותו בקלילות, מעל הסלע הגדול שבצד השני. אבל מאיה נשארה אחרונה על הגדה. היא הביטה במים, ובמרחק הקטן בין הסלע שלה למרכז הנחל, ופתאום הכל נראה לה ענק ומפחיד. היא ראתה את המים שזרמו, והלב שלה התחיל לדפוק. היא קפאה במקומה. חדק הקטן שלה רעד מעט. הפילים האחרים כבר היו מעבר לנחל, מעודדים אותה, אבל מאיה לא יכלה לזוז. באותו רגע משהו קרה בצד השני של הנחל. כפיר, גור אריות קטן ואמיץ שהתיידד עם מאיה, איבד את שיווי המשקל. כפיר נפל מעל גזע עץ ישן. הזרם היה חזק, והאריה הקטן נאבק על חייו. עיניו הגדולות היו נשואות אל מאיה בתחנון. מאיה פקחה עיניים. היא ראתה את כפיר. הפחד לא נעלם. הלב הדופק לא השתתק, אבל פתאום היה משהו חזק מהפחד. הייתה זו אהבה לחבר שזקוק לעזרה. מאיה לקחה נשימה עמוקה, ובבת אחת מאיה קפצה. היא לא חשבה על המים, לא חשבה על המרחק, היא פשוט קפצה. משקלה הגדול הרעיד את הסלע האמצעי, ותיזה מים לכל עבר. ובקפיצה קטנה נוספת היא הגיעה אל כפיר. היא עטפה אותו בחדק האוהב שלה, ויחד הן חצו את מחצית הנחל השנייה, חזרה אל העדר. לפעמים אנחנו חושבים שגיבורים הם אלו שלא מפחדים מכלום, אבל מאיה, הפילה הצעירה, גילתה סוד חשוב. אומץ אמיתי הוא לא כשאין לנו פחד בכלל. אומץ הוא להרגיש את הפחד, לשמוע את הלב שדופק חזק, ולבחור לקפוץ בכל זאת, לעשות את הצעד הראשון אל עבר משהו טוב שמחכה לנו בצד השני, כי לפעמים מישהו זקוק לנו שנציל אותו. ופחד הוא סך הכל דחף עוצמתי, שמעניק לנו את הכוח לעשות את הדבר הנכון. כי אומץ הוא לא כשאין שום פחד,